שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו עם הזירה המרכזית, 13 ימים לבחירות, הנה הכותרות שלנו. ראש הממשלה לפיד פנה אמש לציבור הערבי בניסיון להאיר את המצביעים והצהיר אפעל לשינוי חוק הלאום. בנוגע להר הבית אמר נשמור על הסטטוס קוו ולא נאפשר תפילת יהודים במתחם. 13 ימים לבחירות. מפת הגושים נשארת יציבה כשהייתה. הציונות הדתית מתחזקת במנדט אחד על חשבון הליכוד. מיד שר המשפטים לשעבר אמיר אוחנה בריאיון. הסכם הגבול הימי עם לבנון מגיע לכנסת. ועדת חוץ וביטחון תתכנס לדיון מיוחד. נתניהו ושטייניץ יעדרו ממנו למרות שהוזמנו מראש. שוב שלום לכם, טוב שהצטרפתם אלינו. 13 ימים לבחירות, הרבה מאוד עניינים על סדר יומנו, גם מערכת בחירות שנכנסת לשלבי המכריעים בעצימות גבוהה. שלום לדב אלימלך. שלום אורן. שלום יובל שגב. שלום שלום. אתם פה תלוו אותי ככה לאורך התוכנית, נגיד שלום גם לאורך המרכזי שלנו, חבר הכנסת אמיר אוחנה, איש הליכוד, שלום. שלום אורן, ושלום לצופים. תודה שהצטרפת אלינו, מיד נהיה עם הרעיון איתך, אבל קודם נדב, בוא נדבר רגע אחרי החגים, אחרי החופשות. הכל נגמר, והנה יריית הפתיחה למערכת הבחירות סוף סוף יצא לדרך. כן, נכון מאוד, הישורת האחרונה. למעשה אתמול התחיל הקמפיין של מערכת הבחירות 2022. כל המפלגות למעשה השאירו תקציבים לשבועיים הללו, ואתמול זה קורה בשורה של מסיבות עיתונאים, גם היום, ואנחנו נראה מדי יום את ההצהרות של הפוליטיקאים, ואם תרצי, גם המשתה המפורסם שאנחנו מכירים, גם הוא החל, והוא צריך לומר, הוא בשני הצדדים קורה, גם אצל יאיר לפיד שרוצה לשתות את בני גנץ, ומהצד השני, גם אצל נתניהו, שאומר היום בוועידת התעשיינים, לעמית סגל, הוא אומר, הציונות הדתית בכל מקרה תהיה אצלי בממשלה, תהיה אצלי בקואליציה, צריך ליכוד גדול, בואי תראה את הדברים. קודם כל הם יהיו בקואליציה שלנו, שיהיה ברור. הציונות הדתית. לא תפקיר אותם לגנץ, כמו שבן גביר אתמול אמר בראיונות. מה פתאום? אנחנו נרכיב ממשלה לאומית, קודם כל זה הבסיס, אמרתי את זה, ולא מתכוון לשנות את דעתי. אבל מעבר לזה, והם יהיו חלק מהקואליציה, חלק מהממשלה. אבל את הניהול הבסיסי של התיקים המרכזיים, ביטחון ואוצר, זה יישאר בידי הליכוד, ואנחנו הבאנו תוצאות מצוינות. כן, זה נתניהו בדברים שהוא אמר היום. יובל, נדמה לי שהמשימה המרכזית שלו בסוף בסוף אחרי הכל היא אחת, להביא כמה שיותר אנשים לקלפיות, במיוחד לאור ניסיון העבר. תראה, ברור שהרעיון והמטרה היא להוציא אנשים בכל הגוש. זאת אומרת, יש כאן גם איזשהו שיתוף פעולה, איזשהו תיאום בין המפלגות מבחינת המרצה, מבחינת מאגרי נתונים, מאגרים מתלבטים וכו', את זה יעשו. כן רואים איזושהי התפתחות של משהו שאולי ניסו להימנע או הבטיחו להימנע ממנו, שזה אותו משתה, המונח כל כך חרוש הזה כבר, המעבר והתחרות על אותם מצביעים שמתלבטים, בין סמוטריץ' ובין גביר לבין נתניהו. יכול להיות שנתניהו ראה בתחילת השבוע הזה, השאר אחרי החגים, את מה שסמוטריץ' ובן גביר עשו, את ההשתלטות שלהם על סדר היום בצורה שלא הייתה לו הכי נוחה בעולם. יכול להיות שעכשיו הוא קצת מחזיר חזרה ומראה להם שהוא עדיין יודע לעשות את מה שהוא היה עושה למפלגות האלה. עד עכשיו, עוד נקודה באופן כללי על הרעיון. הוא היה רעיון די טוב של נתניהו, ושאלה למה הוא לא מתראיין יותר. יכול להיות שיהיה פה איזה בליץ, אולי חבר הכנסת אמיר אוחנה ידע לספר לנו על זה. שלום לכם, אני כן מתראיין. אתה מתראיין, מתי ראש האופוזיציה מגיע לאולפנים, אני שואלת. קודם כל, אני בטוח שהוא יתראיין עוד הרבה מאוד. ואני מאוד שמח על כך. אני חושב שיש לנו ולא תשובות טובות לכל הטענות, ואני חושב שאם הישראלים רוצים שישראל תחזור לנצח ותחזור למסלול הנכון, הם צריכים לצאת להצביע. זה מה שאנחנו ננסה לעשות בשבועיים הקרובים, לשכנע את האנשים שלנו ללכת ולהצביע. נדמה לי שזה המסר המרכזי של הליכוד, והוא כבר די ברור בימים האחרונים, אבל בנקודת הזמן הזו, 12 יום לבחירות, אתה רואה את השטח הליכודי, אתה רואה את מה שמתנהל, זו הנקודה שבה הייתם רוצים להיות, או שאתה מודאג, ואני שואל אתכם יד על הלב, כי כבר היינו כאן בשלוש שנים האחרונות, ראינו מה קורה. קודם כל, תמיד אפשר טוב יותר, ואת שומעת בוודאי את כל הקולות העולים מן השטח. אני לא זוכר מערכת בחירות ב-20 השנים האחרונות שזה לא עלה מהשטח, הקולות האלה. אבל אני כן רואה משהו שונה אצל האנשים שלנו. אני נמצא בשווקים ובערים וברחובות, והרבה מאוד נמצא בביביבה שמגיע כידוע אל האנשים, לשכונות.
אני רואה משהו אחר בציבור שלא ראיתי בעבר, אני רואה להיטות שלא הייתה קיימת קודם. ייתכן שהעובדה שבפעם הראשונה מזה הרבה שנים אנחנו מגיעים לבחירות מהאופוזיציה, וראו מה קורה כשיש ממשלה אחרת, וחוששים עוד יותר ממה יהיה אם יאיר לפיד יקים ממשלה, עם איימן עודה ואחמד טיבי ואופר כסיף, שאלה השמות. טוב, את זה הם אמרו כבר שלא יקרה, גם גנץ אמר, גם לפיד. אז אמרו, אבל בואי נדבר על המספרים. איזה ממשלה הם יכולים להקים בלי האנשים הללו? לא, יש הרבה תרחישים יצירתיים. אם היית שואל אותי לפני 4 חודשים, האם הילד שקד תישב עם מנסור עבאס, הייתי אומרת לך, מדע בדיוני. לא לפני 4 חודשים, את מתכוונת. או, לפני 4 חודשים לפני הבחירות. לפני שנה וחצי, יפה. אז לכן אני מסכים איתך, אגב, כולם אמרו, או לא כולם, אבל בוודאי מצביעי אמרו שזה מדע בדיוני. אבל הנה, זה לא מדע בדיוני. הנה, היא יושבת עם מנסור עבאס. אצל נתניהו בבלפור, זה גם בגדר מדע בדיוני. מנסור עבאס דיבר איתנו על חוק לבחירה ישירה לראשות ממשלה. זה היה המסע ומתן. אגב, הוא אמר את זאת בקולו שלו, באולפן פגוש את העיתונות, לא רחוק מכאן מאוד. הוא אמר, מי שהזמין אותי לקיים מסע ומתן על קידום יוזמה מסוימת בכנסת, אלה המילים שלו, היה נתניהו. לא הצטרפות לקואליציה ולא הצטרפות לממשלה. אבל גם יהיה בהרבה חומרים שהוא יוציא החוצה. אגב, ועובדה ולראיה שזה לא קרה ולא צירפנו אותו לקואליציה, ויותר מזה, מרכז הליכוד העביר החלטה פה אחד שזה לא יקרה, לא נשב איתם בקואליציה, אני אומר לך את זה בפה מלא ובצורה הכי ברורה. דבר נוסף כל שנתניהו אומר שם וזה לשותפים שהם כן השותפים שלכם באופן מוצר. שואל אותו שם עמית סגל, אתה לא תוכל להוביל את המדיניות הכלכלית שאתה רוצה כשיש לך את גולדקנופ ודרי ואת גפני וכו'. ונתניהו אומר, אנחנו מפלגה גדולה, אנחנו ננווט. אי אפשר לעשות את זה בקואליציה צרה. אתם מדברים על גם 65. הם עדיין יחזיקו אתכם בכל סוגיה. קודם כל, תמיד, בכל קואליציה, אף אחד לא מקבל את מלוא מבוקשו, ואף אחד לא מקבל את כל מה שהוא רוצה, אבל בוודאי נתניהו ידע בעבר להוביל קואליציות ומדיניות כלכלית נכונה, בהשתתפות אותם המפלגות שאתה מדבר עליהם עכשיו. בוודאי יהיו אתגרים, בוודאי יהיה מסע ומתן, ונצטרך כל אחד לקחת את סוגיות הרות גורל, אבל בסוף שוק התעסוקה, עתיד הכלכלה, הם מוצרים מאוד ברורים. בזמן שנתניהו היה ראש הממשלה, יחד עם החרדים, הבאנו את המשק הישראלי לצמיחה, בזמן המשבר הכלכלי החמור ביותר מאז 1929, להזכירך, והבאנו את האבטלה לשפל, וכשהעולם התמודד עם המשבר הכלכלי העולמי הנוסף, זה של הקורונה, ישראל הייתה אחת המעצמות החזקות מבחינה כלכלית. מעדיף עוד מפלגה עם מדיניות כלכלית דומה לשלה. הייתי מעדיף 61 מנדטים בצלמי ובדמותי. אבל זה כנראה לא יקרה, זה לא קרה אף פעם. אגב, אף מפלגה, כולל מפאי ההיסטורית, לא קיבלה 61 מנדטים. זה כנראה גם לא יקרה הפעם. ולכן יש קואליציות, אבל הקואליציות האלה צריכות להיות במידת מה הומוגניות. כלומר, שיהיה מכנה משותף מספיק רחב, שאיננו שנאה וחרמות, שזה המכנה המשותף היחיד שיש לממשלה הנוכחית, לכן היא גם התפרקה מהר. והבאה בתור, אגב, נניח שאני טועה ויאיר לפיד יצליח להגיע ל-61. עם אותם שמות שאמרתי, אגב, ברור לכם שתוך כמה חודשים העסק הזה מתפרק. הרי יגיעו שוב תקנות יוש, יגיעו שוב אותם אתגרים שהממשלה הזו התמודדה איתם. אבל תסכים איתי, ותוך כמה חודשים העסק מתפרק, זאת אומרת, אין להם אפילו פוטנציאלית סיכוי ליציבות. אבל תסכים איתי שגם בצד שלכם זה לא אידיאלי, כי נניח שתעשו את הבלתי יאומן, ותביאו 61, ממשלה צרה וסחיטה, ואני בטוחה שגם אתה, ככה בבוקר עם עצמך או בלילה שאתה הולך לישון, לא מעדיף להיות תלוי על האצבע של בן גביר, מה לעשות? אני דווקא הרבה יותר שלם מלהיות תלוי באצבע של בן גביר ולא בזה של ווליטה, אם את שואלת אותי. אבל בכל אופן, בוודאי שאת צודקת שיש פשרות, בוודאי שבקואליציות, אגב, כל קואליציה, כולל הנוכחית, כל אחד עושה פשרות, אבל יש גם קווים אדומים, והקווים האדומים בממשלה הזו נחצו, ולשמחתי, בממשלות שלנו, ואגב, היו כל תרחישי הבלעות... חלק מהפשרות כשר משפטים לשעבר, אתה מוכן לתת את התפקיד להתאמר בן גביר? עוד שנייה, אני אענה לך, אני רק רוצה להגיד שכל תרחישי הבלעות, אם נתניהו יהיה בשלטון יחד עם החרדים, בואו לא נשכח שזה קרה הרבה מאוד שנים, והאדמה לא פערה את פיה, והשמיים לא נפלו, ומערכת המשפט... כן, אבל תמיד היה לך... אבל היה לך נחרבה וכולי. תמיד היה איזה עלי תאנה של מרכז שמאל. לא נכון, 2009 עד 2013 הייתה ממשלת ימין על מלא. והשמיים לא נפלו... לא, משה כחלון עצר אתכם מלעשות כל מיני דברים שרציתם. הוא לא היה. אז הייתם פעם אחת עם לבני ולפיד. ממשלת ימין מלא מלא, 2009, 2013, 4 שנים של יציבות ושל הצלחה ושל סגסוג למדינת ישראל, וזה גם מה שנביא הפעם. אז בוא נדבר על העניין הזה, כי גם אז היה ממשלת ימין מלא מלא, אבל את כל הרפורמות החשובות לא עשיתם, גם לא את המשילות בנגב, גם במערכת המשפט. אז להגיד מלא מלא זה... לא, זה היה ימין מלא מבחינת ההרכב. אני מסכים איתך שיש הרבה דברים שלא נעשו, וצריך לעשות. רגע, תיק המשפטים לבן גביר?
אנחנו לא עוסקים בחלוקת תיקים. גם כששואלים אותי איזה שר אתה רוצה להיות עם תרכיבו וכו'. לא, אבל זה חלק מהקווים האדומים, זה חלק מהפשרות. זה לא, אין קווים אדומים במובן של חלוקת התיקים. הכל בהתאם למספר המנדטים, הכל בהתאם למסע ומתן הקואליציוני, שבעזרת השם, אם האנשים שלנו יצאו להצביע, הוא גם יתקיים. אם לא, אז הוא גם לא יתקיים. יהיה מסע ומתן עם איימן עודה ובני גנץ ויאיר לפיד ואחמד טיבי. שאלה שהיא כן עקרונית, אם תקבל נגיד לתיק התחבורה, אתה תבטל את התקנות שמיכאל יביא לתחבורה ציבורית בשבת? אני יכול להגיד לכם בעניין ביטולים שהדבר מה שצריך לבטל שהממשלה הזאת עשתה, זה המיסים, העלאות המיסים. הם מיד העלו, הם מיד העלו מיסים על כלים חד פעמיים ועל משקאות ממותקים, הכל כדי להתנקם בציבור החרדי. אני חושב שזה פגע בציבור הכללי, ואת זה צריך לבטל. אם אתם תשאלו אותי מה הנקודה לחיזוק, אני גם אגיד לכם נקודה טובה שהממשלה הזאת עשתה. שמה את היועץ המשפטי, במקרה הזה היועצת המשפטית, במקום הראוי, ואת זה אנחנו צריכים לאמץ. אוקיי, טוב, ספציפית לגבי זה, תשנה עמדה אישית. לגבי מה? תחבורה ציבורית בשבת, ישת התקנות. אני לא נכנס לכל המשרדים, אני לא יודע איזה שר, אם אני אהיה שר, אם נרכיב את הממשלה וכו' וכו', אז אני מציע לא להיכנס לסוגיות ספציפיות, אני גם לא למדתי לעומק את הנושא. נקודה, אני רוצה להתקדם הלאה. דיברנו על סמוטריץ', דיברנו על בן גביר, בוא נדבר עקרונית על גולת הכותרת אולי של התוכנית שלהם, לבטל את העבירה שבעיניהם היא זניחה ולא חשובה, מרמה והפרת אמונים. עקרונית, האם אתה אמיר אוחנה תומך במהלך הזה? לא, קודם כל, למען ההגינות, אני חייב להגיד שלא קראתי את התוכנית, עדיין, אני בטח אקרא אותה. נתתי את הכותרת החשובה בה. מניסיון, אני חושב שיש אנשים מאוד מלומדים בציונות הדתית, ובוודאי השקיעו בהם, אני מניח, חברי חבר הכנסת אורדין שמחה רוטמן, שוודאי השקיע רבות. אני יכול להגיד לך שיש דיונים עמוקים מאוד שהתקיימו על עצם קיום העבירה של מרמה והפרת אמונים באקדמיה. פרופסור מוטה קרמניצר ביקר קשות את הסעיף הזה, משום שהוא אמורפי מאוד. אדם, ואני כעורך דין פלילי אומר לך, אדם שעובר עבירה, צריך לדעת שהוא עובר עבירה, ולהיות מוכן במידה והתאפס לשלם את המחיר. אבל בעבירה הזאת, אתה בכלל לא יודע שאתה עובר עבירה, ולכן. ורק לאחר מכן, אם במידה והפרקליט יחליט לפרוס את המטריה הפלילית מעל המעשה, הוא יוגדר כעבירה פלילית. זה דבר לא תקין במדינות מתוקנות, בדמוקרטיות. אני לא יודע מה טיב ההצעה שלהם, האם לשנות את הסעיף, לבטל את הסעיף. אני יכול להגיד לך כן דבר אחד מורן. אין מחלוקת, אני מקווה גם לא מסביב לשולחן הזה, שמערכת המשפט דורשת רפורמות ותיקונים משמעותיים. איך אני יודע את זה? כי אני רואה את הגרף ההולך ויורד של אמון, של אמון הציבור במערכת המשפט, ולצערי הדברים לא נופלים על אוזניים קשובות. כנראה שנצטרך בוודאי לעשות שינוי. אז חבר הכנסת אוחנה, אני רוצה לשאול אותך באופן עקרוני, האם אתה חושב שזאת עבירה מיותרת, שצריך להוציא אותה מספר החוקים? עוד פעם, לא קראתי את התוכנית, אני לא יודע להיכנס לעומק. בוא נדבר על זה במנותק מהקשר. אני חושב שיש בעייתיות בהגדרת העבירה, כפי שכתב פרופסור מוטה קרמניצר. אני לא יודע מה טיב השינוי שמוצע כאן, אבל אני יכול להגיד לך אמירה כללית, באמת לא חקרתי לעומק את הנושא הזה, אני הצגתי הרבה נאשמים, דווקא לא בעבירות האלה, בעבירות אחרות, אבל אני יכול כן לומר לך שיש צורך ברפורמה מקיפה, משמעותית, במערכת המשפט, ואת זאת אנחנו מתכוונים לעשות. אז אתה יודע מה, אתה לא אומר לי כן חד משמעית, ואני מניחה שזה גם קשור לתקופה הרגישה שאנחנו נמצאים, זאת תקופת בחירות אחרי הכל, אבל בוא רגע נדבר על... אני חושב שהדבר שאמרתי הוא מאוד משמעותי. זה שאנחנו מדברים על תיקונים ורפורמה במערכת המשפט, זה נוגע לכל אזרח. כן, אבל זה קצת סיסמן, גם, כי אני מנסה להבין שזה... לגבי העבירה הספציפית הזאת, ואתה יודע מה? אז בוא נדבר רגע על סמוטריץ' שעושה את זה בשעה שיש אדם, נתניהו, שמתנהל נגדו כרגע תיק, בדיוק בעבירה הזו. הוא אומר, גם עכשיו, ממש לפני דקות ספורות בקולו, זה לא יחול רטרואקטיבית. לא. החוק אומר שזה כן יחול לא, רטרואקטיבית. לא, לא שזה לא יחול רטרואקטיבית. אמרו דבר אחר. העמדה היא שזה לא יחול על נתניהו, ואם זה כן אמור לחול בגלל שזה החוק וכו', זה לא יקודם. זו העמדה של הליכוד. זאת אומרת, חד משמעית, אם הדבר הזה ישפיע באיזשהו אופן על משפט נתניהו, אתם לא תתנו לקדם את זה. אמת. אז טוב, זו כותרת מעניינת, נדמה לי, בעניין הזה. טוב, עוד עניין, חברים, לומר משהו בעניין הזה? נאמר על נתניהו, הוא אומר שיש לו יותר מדי חברים שרוצים לעזור לו תמיד, אבל כמו שחבר הכנסת אוחנה אומר, נתניהו אומר, אנחנו לא נקדם את הדבר הזה, אז את רואה מצד אחד סמוטריץ' אומר,
אתמול כאן אצלנו, זה לא היה מתואם עם, עם נתניהו, הנה נתניהו. אין לי ספק, אגב, החברים רוצים לעזור לנו. לי אין ספק, אני כאמור לא ידעתי על זה מראש, אבל אין לי ספק שגם נתניהו לא ידענו, זה לא דבר שתואם מראש. אגב, אומר שר המשפטים הנוכחי, הכל כל סמוטריץ' הידיים ידי נתניהו, זה די ברור מה נעשה. אז הוא אומר, הוא אמר הרבה דברים. לא מסכים. התוכנית כוללת גם את החוק הצרפתי, חוק שדיבר רבות במהלך הקדנציה שלכם, דיברתם הרבה פעמים שאתם לא תעבירו אותו, חוק צרפתי, זו השעה להעביר אותו. עוד פעם, צריך לקרוא כדי להבין עומק על מה מדובר. בוודאי שצריכה להיות חסינות לחברי כנסת, זה דבר שקיים. אגב, יש לתהות האם הוא קיים במידה מספקת, או האם החרב של הפרקליטות ושל בתי המשפט מונעת קידום יוזמות מסוימות שרצינו בעבר. אני רוצה להזכיר לכם, היה שר משפטים, היו הרבה שרי משפטים שרצו לעשות רפורמות וחוסלו, יעקב נאמן, חיים רמון וכו', אבל היה שר משפטים שקראו לו פרופסור דניאל פרידמן, שלא היו אז תיקי נתניהו ולא היה אז שום דבר שקשור לזה, וכשהוא ביקש לשנות מספר דברים במערכת המשפט, אמרו עליו שופט העליון המנוח מישה חשין, בית המשפט העליון הוא ביתי, בסוגריים צודק, גם אבא שלו היה שופט עליון, כנראה שהכישורים עוברים בגנים, ומי שירים את ידו על ביתי, אני אגדע את ידו. אלה המילים של מי שיש להם בהם הסגנון שלנו, כן? אז אני חוזר ואומר, יש צורך בתיקונים, יש צורך ברפורמה, צריך לשבת על זה בצורה אחראית, רק אחרי שנקים קואליציה בעזרת השם ובעזרת הבוחרים, ולהגיע להסכמות. אין לכם כוונה לעצור את המשפט. לא, אין לנו כוונה. אגב, למה לעצור את המשפט? כשהדיונים כמעט מדי שבוע, כשהיו, כן, כשיצאו דברים מהדיונים הללו, מוכיחים בדיוק את מה שנתניהו אומר, ומפריחים את תזת התביעה, והתיקים הללו מתפוררים. למה לעצור את המשפט? להפך. אם היא רוצה להתעזב בבתי המשפט ולהיות... סליחה, אני, אגב, אני בזמן אמת, כשדובר על הסדר טיעון, אני התנגדתי, ואני אמרתי זאת גם לנתניהו וגם פומבית. אני מתנגד להסדר טיעון, משום שחלק מהתיקון הנדרש במערכת המשפט נחשף בדיוק בימים אלה, כשאנחנו שומעים שהתובעת נסעה לאפריקה לספארי בזמן השימוע, ועוד ועוד, וכשסחטו באיומים עדים בשביל לחלץ מהם, להוציא מהם דבר מה, אנחנו רואים את הרעות החולות ואת הקלקולים הללו וצריכים לתקן אותם. בסוף הטענה, אבל שלכם יש את העמדה הזאת, והיא העמדה באמת המתונה יותר, והתיקונים המתבקשים וכולי, אבל זה לא יהיה תלוי בכם. יבוא עם הדרישות, נתניהו לא יוותר על הקמת ממשלה, לא ילך לעוד בחירות כדי לא לעשות חוק צרפתי בדיוק במתווה שאתם רוצים, הוא יעשה את זה במתווה שהם רוצים, שהוא קשוח יותר. קודם כל, זו המשמעות של ראש ממשלה. ראש הממשלה מנווט ומכריע ובסופו של דבר פוסק, הוא הפוסק האחרון שאמור להיות בממשלה. ראש הממשלה, זה לא עד הסוף. בממשלה. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לראש הממשלה, בסוף אתה תלוי בממשלה. שישה מנדטים, 5% תמיכה ציבורית. זה אומנם בטייטל ראש ממשלה, אבל ברור שזה לא ראש ממשלה אמיתי. אנחנו נהיה המפלגה הגדולה ביותר, בפער ניכר, אני מקווה, מהמפלגות האחרות, ולכן נתניהו יהיה הפוסק האחרון. אוקיי, אתה מדבר על ימין מלא מלא, בצד השני יש איזושהי תחושה שאולי קורצים לבייס אחר, בואו נראה דברים שאמר יאיר לפיד, הנה. הגדרתי בכל במה אפשרי, אנחנו לא משנים את הסטטוס קוו באל-אקצא, ואנחנו נדאג לחופש הפולחן של מוסלמים באל-אקצא ברמדאן, עלו, אני לא יודע, מיליון איש להתפלל באל-אקצא, ואנחנו דאגנו לזה שהם יוכלו לעלות ולהתפלל, כי זו חובתנו כממשלה, לאפשר חופש פולחן לכל מוסלמי שרוצה לבוא להתפלל באל-אקצא, ואנחנו נשמור על זה, אנחנו בקשר מתמיד עם הוואקף, עם הירדנים, עם כל מי שנוגע לנושא, כדי לוודא שחופש הפולחן המוסלמי באל-אקצא יישמר. זה שיש יותר עליות יהודים, אנחנו מאפשרים עליית יהודים, אנחנו לא מאפשרים תפילות יהודים על הר הבית, אנחנו מאפשרים עליית יהודים, הם עולים, זה נמצא תחת השגחה כדי לוודא שלא מופר הסטטוס קוו, לא יופר הסטטוס קוו. חותם על המתווה הזה? קודם כל זו אכן קריאה לכל הערבי, הוא בעצם רוצה להקים את הממשלה הבאה עם איימן עודה ואחמד טיבי, והוא קורא להם ואומר להם את הדברים הללו. אני לא יכול להגיד לך שאני רווה נחת מלשמוע את הדברים. אנחנו דאגנו במהלך השנים האחרונות, אמנם בהדרגה, בצעדים מדודים, לא בבת אחת, כן להקל גם על עליית יהודים, וגם לא להקשות, גם אם מישהו רוצה לומר שמה ישראל, לומר תפילה, משהו, לא להקשות בהקשר הזה. אני חושב שחופש פולחן במדינה דמוקרטית צריך להישמר לבני כל הדתות. אנחנו לא רוצים שיהודים ייהנו מחופש פולחן על חשבון המוסלמים, אלא לצידם. ככה אני חושב שראוי, ככה אני חושב שצריך. אבל זה לא כל כך שונה ממה שהיה בתקופה שלכם. לא, קודם כל אני מדגיש ואומר, גם כשר בט"פ וגם קודמי כשר בט"פ גלעד ארדן, כן, בצעדים מדודים אמנם, דאגנו לכך שיהיה יותר קל ליהודים לעלות להר הבית,
פחות יקשו עליהם, וגם אם מישהו פה ושם אמר תפילה... אבל עניין התפילות כמעט היה אסור, לא היה קורה. אני אומר לך שזה לא מדויק מה שאתה אומר, ונסתפק בדברים האלה. היה, אבל היית הולך עם זה עוד צד, זאת אומרת, הרי אתה מדבר על מגמה. אתם רוצים שהמגמה תימשך, השותפים שלכם עוד יותר. יגיע היום שיקום בית כנסת בהר הבית לצורך העניין? קודם כל, הנושא הזה הוא מאוד מאוד רגיש, קל וחומר בתקופת בחירות, שבה כל פיפס הופך למגה פיפס. אז אני לא... יותר קל להבטיח. אז אני לא מתכוון לתת כאן כותרות בעניין הזה. אנחנו נפעל כמו שתמיד פעלנו, בצורה אחראית, מדודה, ונשאף לאפשר חופש מקסימלי לכל בני הדתות. אגב, מתייחס לפיד גם לחוק הלאום, הוא אומר, זה אלבון לכל מי שהוא לא יהודי. גם לליכוד יש הרבה מאוד מצביעים לא יהודים. למה זה אלבון למי שהוא לא יהודי? הרי החוק הזה איננו נוגע כלל לזכויות אדם, הוא נוגע לזכויות לאומיות. זכויות אדם יש במדינת ישראל, ברוך השם, לכולם, וכולל זכויות הצבעה לכנסת וייצוג, ואת רואה בוודאי... אני אגיד לך, כי אולי זה חוק מטריס ומיותר, מה, אנחנו צריכים את החוק הזה בשביל שיספר לנו על מה שאנחנו יודעים? למה כל אומות העולם צריכות משהו שיגדיר אותם, ומדינת ישראל לא יהיה לה חוק רשמי של הכנסת, הרי מגילת העצמאות איננה כזאת, שיגדיר מהו ה-DNA שלה, הרי מה קובע חוק יסוד הלאום? שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ששפתה עברית, שהתקווה המנונה, שמגן דוד דגלה, ושירושלים השלמה והמאוחדת היא בירתה. אגב, זה דבר שיש מי שרוצים לערער עליו, אנחנו קובעים אותו בחוק היסוד הזה. החוק הזה לא פוגע באף זכות של אף אדם שאיננו יהודי. בוודאי אנחנו מכירים בכך שיש 20, אולי קצת למעלה מ-20 אחוז מהאוכלוסייה שאינה יהודית, אבל הם נהנים מכל זכויות אדם. ממה הם לא נהנים? מזכויות לאומיות. ולכן לא הבנתי ואינני מבין את המחאה, למעט אני אגיד לך של מי. עם אחמד טיבי יש לי ויכוח. למה? כי יש לו זכויות לאומיות. זאת אומרת, יש לו טענה לזכויות לאומיות. הוא בוודאי היה רוצה שזו תהיה מדינת כל לאומיה, או יותר מזה, שזו תהיה מדינת פלסטין וכו'. איתו יש לי ויכוח מהותי, אבל אלה שמתקרים ציוניים, על מה הוויכוח? זאת השאלה שלי. ומה יאיר לפיד בדיוק רוצה לתקן בחוק הזה? אגב, בסוגיה הפלסטינית אתם תחזרו לאותה מדיניות של סוג של ניהול סכסוך, לא סיפוחים, לא... אני מעריך שכן, משום שכל שינוי בסטטוס קוו בהקשר הזה גרר איתו בעבר, וכנראה גם יגרור איתו בעתיד, ואנחנו צריכים ללמוד מהעבר, הרבה מאוד דם, שפיכות דמים, יזע, דמעות, ולצערי לא הביא איתו שלום, להפך, העמיק את הסכסוך, ראינו את זה באוסלו ב-93, ראינו את זה בהתנתקות ב-2005, ולאחרתי אין צורך לחזור על כך שוב, כדי להבין שהצד השני, מה שמעוניין זה לא להקים מדינה פלסטינית, אלא לחסל גם עם שלב אחר שלב את המדינה היהודית. אבל גם עם הסיפוח לחכות? אני אומר עוד פעם, אני חושב שכל שינוי בסטטוס קוו, הוא רגיש מאוד, צריך לעשות בצורה מדודה. אני כן חושב שלעד אדמות יהודה ושומרון יישארו חלק לא רק מארץ ישראל, זה בוודאי נכון, אלא גם חלק ממדינת ישראל, וצריך להבטיח זאת. לכן אני תמיד אומר שהבנייה בהתנחלויות, בהתיישבות, לא רק שאיננה מכשול לשלום, היא הדרך האחת והיחידה להבטיח בדור מן הדורות שיהיה כאן שלום. חבר הכנסת אוחנה, שאלה לפרוטוקול לקראת סיום, אומר אתמול איתמר בן גביר, בליכוד מתנערים ממני כי יש להם כוונה ברורה לפנות לבני גנץ. אתה יכול להרגיע אותו בעניין הזה? אמרו לי את זה היועצים שלו. אני קודם כל לא מקבל... היועצים של נתניהו אמרו לו, כך הוא אומר. קודם כל אני לא מקבל את זה. אני ביררתי דרך אגב, אין אף יועץ של נתניהו שאמרת הדבר האווילי והשקרי הזה. אגב, זה כבר בן אדם השני או השלישי שאני שומע בליכוד שאומר, בן גביר כנראה המציא את הסיפור. לא, אני לא יודע, המציא, לא רוצה, אתה יודע, בן איתמר הוא גם חבר שלי, והוא גם כנראה שותף בעזרת השם ובעזרת המצביעים לקואליציה הבאה שלנו, אבל אני אומר לך, אין דבר כזה, איתמר שותף ויהיה שותף בעזרת השם, אם המנדטים יאפשרו זאת גם בממשלה הבאה, ואין לנו שום כוונה להכניס בני גנץ. את יודעת שחלק גדול מהאג'נדות שאני מוביל, זה באמת, דיברתי על זה כאן, השינוי, הרפורמות מערכת המשפט, כאשר בני גנץ אומר, אני מקבל, זה ציטוט, כן? אני מקבל את העליונות של מערכת המשפט על המערכות הדמוקרטיות, על הציבור בעצם, אז בוודאי זה לא אדם שיכול להיות שותף לרפורמות ולשינויים הללו. ברור. חבר הכנסת אמיר אוחנה, איש הליכוד, תודה רבה לך על הרעיון. עכשיו הצטרפת אלינו פרידה ג'אבר, עורכת האתר פאנט, מי שגם ראיינה את ראש הממשלה לפיד. שלום, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. טוב, אולי לפני הכל איזושהי התרשמות שלך, ככה דיברנו על הצורך של לפיד, אולי לקרוץ לקהל חדש, אולי לדבר יותר לחברה הערבית ממה שהוא עשה בעבר.
את מתרשמת שאלה פני הדברים? כן, אני חושבת שראש הממשלה יאיר לפיד בריאיון שלו אתמול לפאנט והלאה, הוא למעשה רוצה לפנות לציבור הערבי במדינה, רוצה לדבר אליו, רוצה להעביר לו מסרים, ואני חושבת שהוא עשה את זה. היה חשוב לו באמת להגיד לציבור הערבי, צאו להצביע. הוא אמר את זה לא רק לציבור הערבי, אלא גם לציבור היהודי. הוא אמר שיש לי מסיבה, ואני רוצה להשלים אותה, אני רוצה להשלים את הדברים שהתחלנו בהם, והתחלנו דברים הרבה מאוד דברים טובים וחשובים, שאנחנו לא קיבלנו את ההזדמנות עד הסוף להשלים אותם, ולכן אני רוצה להמשיך. הוא התייחס בהחלט להרבה סוגיות חשובות ובוערות בעיני הציבור הערבי במדינה. סוגיית הפשיעה המשתוללת בחברה הערבית, חוק הלאום, חוק קמיניץ. אנחנו גם התייחסנו לסוגיה המדינית, לסוגיה הפלסטינית. דיברתי איתו ושאלתי אותו אם הוא מתכוון לחדש את המסע ומתן עם הפלסטינים, אם הוא יבחר לרשות הממשלה. הוא אמר שחשוב לו בהחלט שקודם כל שאנשים ידעו שיש ראש ממשלה בישראל שמאמין בביטרון של שתי המדינות לשני עמים, וחשוב להגיד את זה. הוא אמר שגם הוא יפעל כדי לשפר את מצבם של הפלסטינים, הוא עשה את זה גם בתקופת הממשלה הזו. אבל לא שמעת כן חד משמעי לחידוש המסע ומתן עם אבו מאזן לא, כן חד הזמן. משמעי לא שמעתי, כן חד משמעי לא שמעתי, אבל הוא חושב שכן צריך להתייחס לחזון הזה של הקמת שתי מדינות שעמים כחזון רציני, אבל איך באמת בסופו של דבר ליישם את זה ולהתחיל לפעול כדי לקדם את החזון הזה, אני לא באמת קיבלתי תשובות חד משמעיות, כך שבאמת הוא לא אמר שהוא הולך להתחיל את המסע ומתן עם הפלסטינים אם הוא יבחר לרשות הממשלה. שאלה אחת אולי שמעניינת אותי, אני מניחה שעקבת אחרי לפיד על ציר זמן די ארוך, עד כמה המסרים מחודדים יותר, כי הוא נוגע כאן בסוגיית חוק הלאום, וגם בעוד דברים אחרים שקשורים לתפילת יהודים בהר הבית, עד כמה זה לפיד אחר ממה שאת מכירה עד היום? לגבי סוגיית חוק הלאום, אני חושבת שהוא עקבי בעניין הזה, הוא חושב שכן צריך לתקן את החוק הזה, זו לא פעם ראשונה שאני שומעת אותו אומר את הדברים האלה, אבל עכשיו הוא אומר אותם כראש ממשלה, וזה חשוב באמת להגיד את הדברים האלה, כיוון שהציבור הערבי דורש לבטל את החוק הזה. לפיד לא אומר שהוא הולך לבטל אותו, הוא אומר שהוא מתכוון לבטל את לתקן את החוק הזה, הוא מתכוון לתקן אותו, ולגבי העניין של התפילות בהר הבית, התפילות של המוסלמים במסגד אל-אקצא והעלייה להר הבית, יותר מדויק, אז הוא אמר ככה, הוא אמר שאנחנו מאפשרים למוסלמים, לכל מוסלמי להתפלל במסגד אל-אקצא. אנחנו שומרים על חופש פולחן מלא לכל מוסלמי שרוצה באמת לעלות, להיכנס למסגד ולהתפלל. ומצד שני, אנחנו לא נאפשר תפילה של יהודים בהר הבית. זה מה שהוא אמר בעניין הזה, והוא די אחד היה בנושא הזה. אמרו, אנחנו שומרים על הסטטוס בו, ואנחנו לא נשנה אותו. כן. פרידה, תישאריתי בעניין הזה, כי אני רוצה לומר שלום לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. חדש, צהריים טובים, שלום. שלום, שלום, אורן. טוב, אז שמעתי יחד איתנו את... גם לפרידה, שלום. חברת הכנסת תומא סלימאן, שמעת את המסרים של לפיד, עד כמה הם מחודדים, עד כמה חשוב לו לשמור על הסטטוס קוו ולומר שחופש הפולחן יתאפשר בהר הבית למוסלמים ולא תתאפשר תפילת יהודים, זו גם בחירה להגיד, לחדד, עד כמה את מרגישה של לפיד ככה משתנה טיפה אולי במערכה הזו? אני לא רואה שינוי אמיתי בעמדה, ולהפך, עצם העובדה שהוא אומר שיאפשרו למוסלמים להתפלל, כאילו זה בסימן שאלה, כאילו הוא עושה צעד יותר קדימה בזה שהוא מאפשר למוסלמים להתפלל. אנחנו ראינו מה שקרה בשנה האחרונה, ראינו את כמויות המתנחלים שנכנסו לרחבות של מסגד אל-אקצא, ואשר גם הקימו פעם ראשונה גם תפילות וגם ניסו להתפלל בקור רם, ובעצם כל הזמן זה בליווי אותו צבא
ודווקא בשמירה עליהם. ומי שדוקאו זה המוסלמים בתוך הרחבה של מסגד אל-אקצא. אז מה את בעצם אומרת? זה יותר סיסמאות מאשר... להפך. השיח הוא ברגרסיה. ברגע שהוא מתחיל להדגיש שהוא יאפשר למוסלמים, כאילו יש סימן שאלה על הזכות של המוסלמים. הוא גם, לא, הוא תיאר תמונת מצב של מדיניות הממשלה בראשותו. נכון. ואני בדיוק מתארת איך זה נשמע. זה נשמע כאילו יש סימן שאלה על זה שהמוסלמים מתפללים והוא מאפשר את זה. קודם כל זה לא נכון, קודם כל לא כל מי שחפץ ליבו להתפלל באל-אקצא, כל מוסלמי יכול כן להתפלל. יש שעות בגלל כניסת המתנחלים שמונעים מהאנשים להיות בסביבה ולהיות במסגד אל-אקצא. את זה ראינו בשנה האחרונה, וזה מעיד שוב שבעצם המדיניות של לפיד רק נותנת לדברים להתעצם, הדברים הרעים, כניסת המתנחלים, הפרובוקציות. חברת הכנסת תומא סלימאן, שאלה מהאולפן ברשותך. אולי תסבירי פעם אחת מה הבעיה. המתנחלים, כמו שאת קוראת להם, נכנסים בשעות מאוד מאוד מוגבלות. לא נכנסים בימי שישי, לא נכנסים בחגים הרבה פעמים בגלל הגבלות כאלה ואחרות. הם לא מתקרבים למסגדים, הם הולכים מסביב, ממלמלים תפילה קצת. מה הבעיה הגדולה? למה זה מפחיד אתכם כל כך? זה לא עניין של להפחיד, זה עניין שבעיניי הוא פוליטי לגמרי ולא קשור לדת בשום מקום ובשום אופן. קודם כל הסטטוס קוו הוא שלא נכנסים מתנחלים. הסטטוס קוו שאז היה, אין סטטוס קוו תחת כיבוש. אל-אקצא נמצא כחלק מירושלים המזרחית תחת כיבוש. ישראל לא אמורה להחליט מי נכנס ומי יוצא מאל-אקצא. לא, אבל זה היה מקום קדוש ליהודים במשך הרבה מאוד שנים. הם לא מבקשים הרבה, מבקשים ללכת מסביב למלמל תפילה. מה ביג דיל? תן לי לסיים. אין להם את הזכות הזו. אין לישראל את הזכות לקבוע עובדות בתוך אל-אקצא. נקודה. של מי הזכות? אני חושב, אולי הזכות של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא כל כך מתקשרים איתו ביום יום. מלמלים תפילה. אל תייפייף את התמונה. אני הגעתי לשם כמה פעמים, זה מה שקורה, הם לא... ולקבוע סטטוס קוו חדש. זה מה שמנסים לעשות. בחסות הממשלה, בחסות כוחות הכיבוש, מנסים לקבוע סטטוס קוו ומצב חדש. חברת הכנסת, זה לא מקובל. חברת הכנסת תומא סלימאן, ברשותך, אני רוצה לפנות לפרידה, את איתנו עדיין? כן, אני אתכם. אני מניחה... אני אתנית שאלה גם ללפיד בעניין הזה, שיש עלייה במספר המבקרים בהר הבית בשנה האחרונה, ואני אמרתי לו שהרבה אנשים חושבים בחברה הערבית שהממשלה שלך, ראש הממשלה לפיד, היא ממשלה לא פחות ימנית מהממשלה של נתניהו. אז הוא אמר לי, הוא ענה ואמר, שכנראה שיש אנשים שכחו מה היה בתקופה של נתניהו, שכחו את ההסתה הפרועה שהייתה בזמן ההוא, ואמר שאנחנו, לגבי העניין של עליית המבקרים להר הבית, הוא אמר שאנחנו אפשרנו במהלך השנה הזו לכל מוסלמי שרצה להתפלל, לגשת ולהתפלל, וגם אנחנו אפשרנו לאותם אנשים שרצו לעלות להר הבית לעשות את זה. אבל אנחנו לא שינינו את הסטטוס קוו, ואנחנו לא מתכוונים לשנות אותו, זה מה שאומר בעניין. ברור. אני רוצה לשאול אותך ככה, אני מניחה שהכותרת או הטריגר של הרעיון מבחינת יאיר לפיד, זה כמו שאת פתחת ואמרת, להעלות את אחוזי ההצבעה בעקבות מה שנראה כמו אווירה מדהיגה בחברה הערבית, איזושהי תחושה שאולי לא רבים יצאו להצביע. את מרגישה שיש איזה שינוי, איזשהו אולי כן התעוררות ברחוב שעשויה להביא אחוזי הצבעה גבוהים יותר? כן, אז אני רוצה להגיד לך שאני פתחתי את הרעיון עם ראש הממשלה לפיד בסוגיה שמדירה שינה מעיני הציבור הערבי, והיא סוגיית האלימות. אני את השאלה הראשונה שלי שאלתי על המציאות הכאובה, על הירי הבלתי פוסק, על הילדים הערבים שנרצחים כתוצאה מירי תועה,
דיברנו על ווליד שאב מג'סר א-זרקא, ודיברנו על רזן מכפר קנה בת ה-18 שנהרגה מכדור תועה, דיברנו על עמר בן הארבע מביר אל-מכסור שגם הוא נהרג מכדור תועה, ואני שאלתי אותו למה הילדים הערבים נרצחים בחברה הערבית כתוצאה מירי תועה, ולמה זה לא קורה במקומות אחרים במדינה, לא בתל אביב, הרצליה ונתניה, ואני לא רוצה שאף ילד בשום מקום בעולם שירצח, ולתת להם לחיות ולגדול באווירה שקטה ושלווה. והוא התייחס לזה ואמר שאנחנו פועלים ואנחנו מנסים לשנות, התחלנו ויש לנו תוכנית, ומי שמפקד על התוכנית הזו הוא סיגלוביץ', ואנחנו עושים הרבה. לגבי השאלה שלך בעניין אחוז הצבעה, אני חושבת שיש תסכול עמוק בחברה הערבית. הציבור הערבי קודם כל מתוסכל מהאופן שבו החברי הכנסת הערבים מתנהלים. יש להם ביקורת קשה. הם גם מאוד מתוסכלים מהעובדה שאין יותר רשימה משותפת. הציבור הערבי, החזון שלו היה אחדות, ואין את האחדות הזו, ולכן אנחנו רואים באמת שהציבור הערבי נמצא כיום במצב של תסכול. אנשים פחות מעורבים פוליטית, לא רוצים להיות מעורבים פוליטית, והם פשוט מוותרים על הזכות שלהם, הזכות הדמוקרטית לצאת ולהצביע בגלל התסכול הזה. אני לא יודעת עד כמה באמת ראש הממשלה לפיד אתמול הצליח לשכנע את הציבור הערבי לצאת ולהצביע, אבל ללא ספק הוא אמר דברים מאוד חשובים כראש ממשלה, ואני חושבת שהרבה אנשים שמעו והקשיבו לדברים שהוא אמר. כן. ובסוף בסוף זו החלטה של הבוחר הערבי. אז אולי באמת נאפשר לחברת הכנסת תומא סלימאן להגיב גם על העניין הזה, ביקורת מן הסתם על נבחרי הציבור הערבים בכנסת, אבל גם... את יודעת, אולי השאלה שמעסיקה את כולנו, האם יש היום מקום בהשוואה, כשאנחנו מסתכלים על נתוני ההצבעה בחברה הערבית, האם יש מקום לשלוש מפלגות קטנות שכולן משייטות באזורים מסוכנים של 4 מנדטים ופחות? טוב, קודם כל, המצב של שלוש מפלגות זה לא המצב האידיאלי או המצב הרצוי מטעמנו. אנחנו רצינו שנהיה שתי רשימות, שנהיה הרשימה המשותפת ושרע"מ ימשיכו לרוץ, ושהציבור יכריע בין שתי גישות שהן מאוד ברורות מבחינה פוליטית בניגודים שיש ביניהם. זה המצב שרצינו, לצערי הרב, בדרך קרה מה שקרה, ויש לנו שלוש רשימות. היום נכון, לצערי, עם אחוז ההצבעה הקיים, שחלק ממנו גם מבוסס על אכזבה מהמערכת הפוליטית באופן כללי במדינת ישראל, כי בסופו של דבר הציבור הערבי גם חווה מה שחווה הציבור באופן כללי במדינת ישראל, ומעל לכל הוא חווה ש... גם ניסה דרך האחדות והגודל של הרשימה המשותפת להשפיע והודר, גם ניסה חלק דרך הרעם ובעצם לא הצליחה להשפיע כמו שצריך, אין לו אמון במערכת, okay. יש לו ביקורת, צודקת או לא צודקת אפשר לבדוק okay. את זה, נגד חברי כנסת ערבים, אבל מה שאני אומרת, אותו אחוז הצבעה שהביא לנו 15 מנדטים, אותו אחוז הצבעה יכול להגדיר את הייצוג של האוכלוסייה הערבית. האנשים שרוצים באמת שהקול שלהם יישמע, כן. אם יצאו ויצביעו, הם יכולים גם להעלות את מספר המנדטים, ודווקא הפעם, כן, אנחנו יכולים לשים את התאים שלנו. וזה כמובן אתגר לא קטן. לקראת סיום ממש, שאלה אחרונה רלוונטית, הסכם עודפים, כן או לא, עוד לא חתמתם, והוא יכול להיות קריטי במציאות פוליטית של מערכת כזאת כל כך צמודה. את צודקת, ואנחנו כבר אמרנו שאנחנו בדיוק שוקלים את המציאות, אנחנו רוצים גם לקחת בחשבון את השיקולים הפוליטיים, מי המפלגה שיכולה... מה יכול להיות השיקול שלא לחתום על הסכם עודפים, אני שואלת. אנחנו בדיוק יושבים עכשיו ב-2:30, כלומר... בעוד כמה דקות אנחנו יושבים כדי להכריע טוב, בשאלה. טוב, תסמסי לנו באמצע השידור. כן. אם זה קורה, אנחנו נשמח להתעדכן בשידור חי, האם יש הסכם עודפים ביניכם ובין רע"מ.
סגרנו. לא, הם בלעד. בלעד. לא, הם מצפתים שהדעות רק צריך להזכיר מור. רם, בלעד. צריך להזכיר לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, בלעד נמצאת מתחת לאחוז החסימה. יודעים את זה היטב. מתחת. ואם הם לא יעברו את אחוז החסימה, הסכם העודפים הולך, אז כדאי להם לעשות הסכם עודפים עם מפלגה שכן עוברת את אחוז החסימה. טוב, אז הנה, אנחנו כאן בשידור עד שלוש. ואם עושים הסכם עודפים עם רם, הקולות שלנו ילכו. אנחנו לא יודעים לאן. Okay. או לקואליציה עם ביבי, או קואליציה עם לפיד. חברת הכנסת עאידה. עאידה תומא סלימאן, פרידה ג'אבר, תודה רבה לשתיכן שדיברתם איתנו. צהריים טובים. טוב, חברים, אנחנו חוזרים לאולפן. אנחנו מבקשים לעשות את כל הטעויות האפשריות במפלגות הערביות. הבנתם את השיקול אבל. הם יעשו הסכם עודפים עם רע"מ. זה ילך לממשלה שהם לא רוצים להיות חלק ממנה. כן, זה גם עניין, רק לא ברור למה זה מתעכב עד עכשיו, ולמה לא עשו את העניין הזה קודם, אבל נו בסדר. מחלוקת בין טיבי לעוד. כן, בואו נדבר רגע על מה שקורה בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת נדב. ההסכם עם לבנון מגיע לדיון. נכון מאוד, הסכם הגז ימים לבנון מגיע לדיון היום בוועדת החוץ והביטחון. לאורך השעות האחרונות למעשה מתקיים דיון בדלתיים סגורות. בשעה 4 יהיה דיון פתוח, אנחנו כמובן נעביר אותו כאן בשידור חי בערוץ הכנסת. צריך לומר, במקביל גם יש עתירה לבית המשפט העליון, לבג"ץ, בנושא הזה שהכנסת למעשה לא יכולה, סליחה, שהממשלה לא יכולה לאשר את ההסכם הזה, והוא צריך לבוא לידי חברי הכנסת, דווקא בעת הזו שאנחנו נמצאים לפני תקופת הבחירות. אז היועצת המשפטית של הכנסת, עורכת הדין שגית אפיק, בתשובה שלה לבג"ץ אומרת שאין מניעה חוקתית שהממשלה היא זו שתאשר, אך כן ראוי שבעת הזו ההסכם היה מגיע לכנסת, וכמו שיש נוהג קבוע שלמעשה הסכמים מגיעים לכנסת לאישור חברי הכנסת. יש איזה טעם לפגם שאותה אופוזיציה שצעקה כל השנים נגד הדורסנות של מי שהיו אז קואליציה, פתאום נוהגת כמוה. אין ספק, וזה המשך של מגמה שהתחילה בקואליציה הזאת, גם בוועדות, גם בחלוקת תפקידים, וזה נמשך עכשיו. המעמד של הכנסת נשחק, המעמד של הממשלה מולה מתחזק בצורה משמעותית, וזה מאוד בולט באירוע הזה. כן, נקודה אחרונה בעניין של הדיונים בוועחו ביום בוועדת חוץ וביטחון, נתניהו ושטייניץ הוזמנו גם לפורום הסגור המצומצם החשאי, החליטו לא להגיע, נתניהו מסיבות פוליטיות יותר, הבין שכבר עדיף להתעלם ולדפדף את הנושא הזה הלאה. שטייניץ אומר דברים מקורביו, אומרים דברים די חמורים, הוא אומר, אני החלטתי שלא לבוא בהחלטה עצמאית, והחלטתי לעשות את זה כי אני מפחד מהדלפות. אני ישבתי עם יאיר לפיד, הגעתי אליו לפגישה חשאית על איראן, בסוף הוא שאל אותי גם על הגז, ואז הוא הלך והדליף דברים שאמרתי, ועוד הדליף אותם בצורה לא מדויקת. ולכן שטייניץ אומר, אני לא מגיע לדיון הזה החשאי, לדיון בוועדת משנה למודיעין, בגלל שאני מפחד שהדליפו את הדברים שלי, בגלל שהמשיכו להשתמש בי ובאמירות שלי נגד הליכוד, דברים מאוד חמורים ולא שגרתיים. יכול להגיע כאמור בשעה 4 לדיון הפתוח, ואז כולנו נשמע את הדעה שלו. ברור. טוב, עכשיו לפינה שחיכיתי לה כל התוכנית, כותרות מהבוקר, הדר לוריה, שלום. שלום אורן, הפינה נראה לי שאת מחכה לכל התוכנית תגיע בסוף, אז תחכי, יש לי מה לחכות. חיכיתי לך ליתר דיוק. תודה לך, עבודו לי. אז אתמול התבשרנו על עלייה נוספת בשורת מוצרים ברשתות השיווק, מה שהולך ומעמיק את יוקר המחיה. הבוקר שרת התחבורה ויושבת ראש מפלגת העבודה מרב מיכאלי התראיינה בגלי צהל, וכאלה תקופת בחירות מצא את השם בעלייה, חברה על שולחן הממשלה, לתקציב שהוגש ולמדיניות הכלכלית של השנה האחרונה. הלו, שר האוצר אביגדור ליברמן. מפלגת העבודה היא באמת היחידה שמאמינה שהמדינה צריכה להשקיע כסף באזרחיות ובאזרחים שלה, ולא רק להמשיך לדבר... ושר האוצר אביגדור ליברמן עוצר את הדרך הזו לשיטתך? כן, אבל זה באמת, שר האוצר ליברמן, כמו שאר השותפים בממשלה, זה באמת, יש איזו תפיסת עולם כלכלית שהיא פה באמת מנתניהו ואילך, שחושבים שכל כסף שחוסכים מתקציב המדינה הוא איזו הצלחה מסחררת. כן, אולי שפשוט תזרוק לו איזה מילה בישיבת ממשלה, ואולי תפתור את המשבר הזה. הצעת ייעול. נמשיך עם חבר הכנסת איתמר בן גביר, שמתייחס לסערה שהתרחשה במוצאי שמחת תורה בכפר חב"ד, שם סירב נתניהו לעלות לבמה יחד עם בן גביר, והיום בן גביר מתראיין לרשת ב' ומודה, נעלבתי. נעלבתי. וכן, בוא, אתה יודע, אחרי שאתה באמת...
שוכב על הגדר וכולם יודעים מה ויתרתי וכמה עשיתי, אבל זה לא מפריע לי להמשיך. זה נגמר, זאת אומרת, אתה כבר עונה לו על הטלפונים, אם הוא ירים טלפון? זה לא עניין. לא, אני רוצה לדעת, יכול להיות שהוא שומע אותך עכשיו אומר, אני כבר יכול לצלצל לו, הוא יענה לי. הוא יכול להרים טלפון ואני אענה לו תמיד. אני לא עניתי ליועצים שלו, לא, אני לא עניתי. מה אתה באמת חושב שהיועצים של נתניהו, הם שולטים בו והם אומרים לו מה לעשות, והם מנעו ממנו לעלות לבמה כשאתה ניצב עליה שם בכפר חב"ד? הוא אדם ששולט בכל הפרטים, הוא צריך שיגידו לו מה לעשות. אריה, זה לא סוד שיש לו יועצים שרוצים ממשלה עם גנץ. האמת מעליב. ועוד הבוקר, מה הצחיק את שר הביטחון בני גנץ? היום הוא מתראיין ומגיב לידיעה על כך שבצלאל סמוטריץ' מכוון לתיק הביטחון. התגובה שלו, איך לומר, לא מאוד פוליטיקלי קורקט. טוב, בינתיים בצלאל סמוטריץ', יושב ראש של הציונות הדתית, כבר שם עין על התיק שאתה מחזיק בו, תיק שר הביטחון בממשלה הבאה. למה אתה צוחק? אתה רואה? אני חושב שאין אנחנו מעיד על יסתו, אבל קצת מותר. אני חושב שהכישורים שאני מחזיק עם חבריי למחנה הממלכתי מחזיקים בתחום שמירה על ביטחון מדינת ישראל, רחוקים כרחוק מזרח ומערב. והיכולות של מי שהזכרת. כן, ומי שלא תפס את הרעיון הזה כל כך מצחיק, הוא סמוטריץ' עצמו שלא נשאר חייב והגיב לדברים. אני מקווה שהציבור שמע את הצחוק היהיר והמזלזל. ואגב, בביטחון, הדבר המסוכן ביותר זאת יהירות, שבסופו של דבר גורמת לעיוורון ולקונספציות. בני גנץ הוא איש שמאל, הוא שר ביטחון כושל. בני גנץ, אותו אדם שלקח את אבו מאזן, הכניס אותו אליו הביתה, הפך אותו חזרה למרכז הבמה במדינת ישראל, העביר מאות מיליוני שקלים מתקציב של כולנו אליו, כדי שהוא ישלם את זה בדלת מסתובבת למשפחות של מחבלים ויועדי טרור. אני חושב שהוא שר ביטחון כושל, ואזרחי ישראל מרגישים את זה, וגם זה אני מקווה ישתלם עוד שבוע. כן, סך הכל כיף במערכת בחירות הזו, אין מה לומר. וזהו להפעם, ונתראה בסוף אבל נתראה. כן? רשמתי. אדר, תודה. ביי. טוב, חברים, כל דבר טוב בסוף נגמר. אני נפרדת גם ממכם. נדב אלימלך, יובל שגב, תודה רבה שהייתם איתי. עכשיו אנחנו עם הפרויקט של מחלקת הדיגיטל שלנו, האימות. שני חברי כנסת, משני צידי המפה הפוליטית, נכנסים לזירת אגרוף ומתעמתים על נושאים שונים. הפעם חברי הכנסת מוסי רז ממרץ ואופיר סופר מהציונות הדתית, דנים בסוגיית שיתוף הפעולה עם המפלגות הערביות בכנסת. הנה. בטח שכן, האזרחים הערבים בישראל הם אזרחים שווי זכויות, הם שותפים במדינה הזו. אנחנו צריכים לשלב אותם, זה טוב לכולנו. זה טוב לכולנו ואנחנו נמשיך וצריכים לעשות את זה. אני בכלל בעד שכל מי שמקבל את הכלל במגילת העצמאות, שמדינת ישראל תקיים שוויון זכויות, מדיני וחברתי גמור, בין כל אזרחיה, ללא הבדל דת, גזע ומין, ראוי לשבת בקואליציה. לצערי הימין, הוא זה שסותר את הכלל הזה ממגילת העצמאות, והוא זה שמסרב לעשות את זה. אני בעד שכל מי שמקבל את הכלל ממגילת העצמאות, שמדינת ישראל תפעל את פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, הוא יוכל לשבת בקואליציה. לצערי הימין מתנגד. האמת היא שאני לא מופתע מהתשובה שלך. קואליציה כמו שלכם, אנטי-ציונית, כזו שמדברת על חיילי צהל באג, אז מה אתה מצפה? למה שלא יהיה מנסור אבס? למה שלא יהיה נפתלי בנט והילד שקד? למה שלא יהיה גם כן כל החבר'ה? אז ברור שאתם תהיו בעד, אבל אם אנחנו מדברים על ממשלת ימין, ממשלה לאומית, ממשלה שרוצה לעשות טוב באמת לישראל, הייצוג עכשיו של המפלגות הערביות הוא לא רלוונטי. זה ייצוג שחותר תחת מדינת ישראל. רע"מ, מועצת השורא, היא חותרת תחת מדינת ישראל. הכל זה לא, כשאני אומר לך את זה בתור תושב גליל. אני מכיר, אני חושב, מספיק ערבים רבים שחושבים שהמפלגות האלה לא מייצגות אותם. זה נאמר לא אחת. המפלגות האלה לא מייצגות אותם. לא אחמד טיבי שקורא לשועדה. יפה. טוב, את זה אתם יכולים להיכנס ולראות ברשתות החברתיות שלנו, וגם לבחור מי שכנע אתכם יותר. בשבוע הבא ייכנסו לזירה חברי כנסת נוספים, אנחנו כמובן מפליחים לכם, זה יהיה מעניין. טוב, עכשיו עוברים לפאנל ניתוח הקמפיינים שלנו, איתי באולפן, לאורה ורטון ואפריים דוד שלום. שלום לשניכם. טוב, הרבה מאוד דברים יש על סדר יומנו. צריך להגיד, אותה מערכת בחירות מאוד משונה, היא הייתה מאוד מאוד ארוכה, מצד שני, מעט מאוד קשב ציבורי, גם בגלל החופש הגדול, הילדים בחופשה וכולם בחול, ואז תקופת החגים,
בערך נשארנו עם 14 יום לקמפיינים. טוב, לא טוב במציאות, לא רע? אני חושבת שזה לא טוב, כי זה מלחיץ את כולם, ואז אנשים נלחצים ועושים דברים לא לעניין, וגם כל דבר, כל פיפס מתנפח מעל הפרופורציות. אז הייתי מעדיפה שהיה יותר זמן לדיון גם ענייני על הנושאים על סדר היום, במקום, לא יודעת, מי יתתש בבוקר. אפרים, השאלה אם אנחנו בכלל היינו מגיעים לדיון ענייני, לא משנה כמה זמן. אני חושב שצריך לדעות באמת, רצינו יותר אקשן, רצינו מערכת בחירות יותר מעניינת, אבל גם בגלל שנפרסה על פני 4 חודשים, משהו כזה, זה הוריד, כי בהתחלה היה קצת יותר, עכשיו קצת מתחיל, אבל באמצע די שקט. ודבר שני, אני חושב שאנחנו אחרי שנה וחצי של גם דיונים, לא יודע אם הכי ענייניים, אבל חלקם ודאי ענייניים, וגם קמפיין מתמשך של אופוזיציה וקואליציה, אז כך שאנחנו באיזה, לא רק ב4 שנים של שנתיים, 3 של בחירות, אנחנו בשנה מועצת מאוד של... ברור. טוב, אז הכנו כמה סרטונים, נדבר עליהם פה יחד. בואו נראה את הסרטון הראשון, איתמר בן גביר, הנה. צחי, הם נכנסו לבניין. צחי, הם בחדר מדרגות שלנו. צחי, הם מחוץ לדלת. צחי, הם באים עם סכינים. צחי, הילדים. אסור שתרחישי הימים של שומר חומות 2 יתממשו לכדי מציאות. ישראל חייבת להתעורר. הגיע הזמן להיות בעלי הבית. טוב, זה הקמפיין, מה שנקרא, מגרד בפצע מדמם, הייתי אומרת, לא? אני חושבת שזה מזעזע. אלף, אני יודעת מי זה ההם, אבל אני גם לא יודעת מה זה בעלי הבית שכל הזמן מדברים. מדינת ישראל היא מדינה ריבונית מ-1948. ואני גאה ושמחה שהעם היהודי בנה בית כאן. וזהו, מה זה, מי זה בא לבית ואיך לא יודעת, אני חושבת שכל הדבר הזה הוא... השאלה אם המטרה של הקמפיין היא בעצם לא לתפוס את הקשב ולצוד את ה... בתוך ים של מסרים, לצוד את הקשב של המצביע הימני. ובמובן הזה אולי זה עושה שירות לבן גביר. אני לא יודעת, אני חושבת בין היתר זה מעורר, זאת אומרת, זה מיועד לעורר הרבה פחד. ואני חושבת שפחד זה לא דבר שצריכים ללכת עליו. צריכים לראות מי יש תוכניות, מי מסוגל לנהל את המדינה בצורה יותר טובה, שקופה, שוויונית וכל, ולא לעורר כל החששות של כולם לגבי כל מיני דברים שלא ברור אפילו מה הם. אפרים, דעתך על הקמפיין? אני רוצה גם להגיד משהו אחד. אמרת שמדינת ישראל מ-1948 מדינה ריבונית. יש עוד משהו שהיא מדינה יהודית. אז מי בעלי הבית? אכן, המדינה הזו היא מדינה יהודית, היא צריכה להמשיך ולהישאר יהודית, ואולי גם על זה הבחירות. זאת אומרת? עכשיו, זאת אומרת שמי שמנהל אותה זה יהודים, וזו מדינה שמובל... לא, מדינה דמוקרטית. זו מדינה יהודית ודמוקרטית. חבל שבן גוריון לא התייעץ, ואז אולי משנה. בכל אופן, הסרטון... אני רק אגיד, אם בן גוריון היה מתייעץ, הוא היה חושב על הרצל שכתב מדינת היהודים. כנראה שבן גוריון כנראה לא מספיק קרא את הרצל, ורוב הישראלים, רוב היהודים במדינה הזאת רואים בהיותם יהודים כחלק ממורשת של עם. זה דבר לאומי. רוב היהודים במדינה הזו מצביעים למפלגות ימין, ואנחנו... רוב היהודים במפלגה, רוב היהודים במדינת ישראל מצביעים למפלגות ימין כבר יותר מכמה עשורים. מה זה מפלגת ימין? אני לא נכנס עכשיו לדיון הזה, מה זה מפלגת ימין. המפלגות ימין זה מפלגות שתומכות בכך שהמדינה תמשיך להישאר יהודית. אבל אני רוצה להגיד משהו אחד על הסרטון של בן גביר. בסוף הסרטון הזה, רק שנייה, אם אפשר, לא הפרעתי לך. הסרטון הזה הוא בעצם תמונת מראה. הוא באופן כללי זה סרטון דוקומנטרי. קורא לו כך. אני הייתי בלוד, אני הייתי בלוד בפרעות שהיו שם עם חברי הכנסת. המצב שם היה בדיוק כזה, אם לא הרבה יותר גרוע. זה לא מציס, זה בא להגיד לאנשים שמתלבטים אם להצביע לכל מיני מפלגות אווירה, חברים, המצב הזה יכול לחזור, ואז הם התחננו שמישהו יתייחס אליהם ויסתכל עליהם. והמצב הזה יכול לחזור, צריך שמישהו יהיה... זה סופר לגיטימי, זה קמפיין שאומר לאנשים, תתעוררו, זו המציאות שלכם, צריך לטפל בה. המציאות היא שיש היום ילדים שמפחדים לרדת, לשחק בגינת המשחקים
בלוד. המציאות שיש היום ילדים שפחדים ללכת בירושלים כי יש פיגועים ברחובות. המציאות היא שילדים בבני ברק לפני כמה חודשים הלכו למכולת ושמעו יריות. זה המציאות, וכל מי שמתעלם בזה לא רואה את המציאות. והסרטון הזה בא להגיד משהו. בשייח' ג'ראח יש ילדים שההורים שלהם זורקים אבנים על בתים של יהודים. בשייח' ג'ראח יש ילדים שעסוקים בלעלות על סוכה של יהודים ולנסות לזרוק. בטח שהכל מתועד. וכל מה שיוצא מראה את התמונה הזו, שהערבים שם תוקפים את היהודים 24/7, מנסים לשרוף אותם חיים. רק אתמול, אני אסיים במשהו אחד, רק אתמול, בשעה 7-8 בערב, אוטובוס מלא ביהודים, נוסע מעמנואל לבני ברק, עובר בכביש 55, בכביש עוקף, לא מפריע לאף אחד, וחוטף איזה, לא זוכר כמה, 5-10 בקבוקי תבערה שיכלו לשרוף את האנשים האלה חיים. זה לא קורה מהצד השני. זה לא קורה בחווארה? חד משמעית לא, חד משמעית לא. בחווארה, בחווארה נוסעים יהודים וחוטפים יריות במקרה הרע, ואבנים במקרה הפחות רע. אז בואי לא נתחיל לדבר על חווארה. חווארה זה כפר עוין במשך שנים. אז בגלל שיש אנשים עוינים, אז הולכים ומנפצים שם שם, תוקפים לא ניפץ לאף אחד. אם ניפצו זה ניפצו ליהודים ולא הפוך. הרי אתם אלופים, השמאל צריך להיות באמת עורך של סרטים, כי אתם אלופים לחתוך את הדרכים שלא לכם. לא, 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 אני אומרת, צריך להיות חוק וסדר, והחוק וסדר צריך לחול על כולם. הוא צריך להיות לחול על כולם, על זה אנחנו מסכימים, רק שאתה מסכימה שצריך לחול על ערבים. והוא תוקף אנשים, והוא משוחרר. בינתיים ילדות מיצהר צעקו שמעבוד החיים שלהם, שפוצות עבדים לא הפוך. ואין אף עצור אחד, למרות שתקפו אנשים עם מוט ברזל וכל מתועד, אנשים הדברים שלכם. חברים, בואו נשמע את דעתכם בנושאים נוספים, כי יש כאלה. בואו נשמע את מרב מיכאלי מגיבה לנתניהו על חוק חינוך חינם. בוקר טוב. בוקר טוב, ביבי? אתה אומר לי בוקר טוב? 0-3. באמת בוקר טוב. אני כבר ב-2018 העליתי להצבעה הצעת חוק לחינוך חינם מ-0-3 שאתה היפלת. אז עכשיו באים? 0-3. היית ראש ממשלה מ-2009. ילדי וילדות 0-3 שלך הם כבר בני 13 היום. בוקר טוב. צודק, הגיע הזמן שנתעורר. המציג הינו שחקן, לא מנהיג, לא דובר אמת, לא חוזר. טוב, קמפיין מרב מיכאלי, טוב, צריך להגיד שזה כבר מוזר שהם מסכימים על משהו. שניהם מציעים לקדם את אותו דבר, זה די מוזר. קמפיין אפקטיבי, לא אפקטיבי. הציבור הישראלי בכלל מעניין אותו נושאים כאלה? אני חושבת שמעניין מאוד. זה מחזיר אותנו לנושא הראשון שעלית, שהקמפיין הזה, התקופה הזאת, מאוד מוזרה. כי לא מדברים תכלס על דברים שיש ועל דברים שאין. על רמת הביטחון שאין, זה משהו של האנרכיה המתפשטת ממהלך כל התקופה של נתניהו. העניין גם של החינוך, 0-3 העלו שוב ושוב, זה דבר שמדברים עליו כבר מ-2011, לא קרה, לא קרה פתאום, ביבי מציג את זה כאילו זה משהו שרוצה לקדם, okay. כשהיו לו כל ההזדמנויות בעולם, גם עם קואליציה שיכלה להעביר את זה, והוא בחר להתעלם כי זה לא באמת מעניין אותו, משהו מעניין אותו זה המשפט, ולהרכיב קואליציה שתהיה נוחה לו, אפילו אם זה רע למדינת ישראל, אפילו אם זה ביטול לימודי ליבה, אפילו אם זה 1,001 דברים שיהיו בצורה ברורה, דברים רעים למדינת ישראל. ברור. כן. וזה מראה גם, כשהוא בא עם כל מיני דברים, זה עוד הזדמנות להזכיר גם פה, שהיו לו הזדמנויות והוא לא עושה שום דבר ברור. מהדברים שהוא מראה. אפרים, אני רוצה לשאול אותך, אני מדברת בימים האחרונים עם הרבה מאוד חברי כנסת, לא דווקא מהימין, אלא יותר מהמרכז, הם אומרים בכל חוגי הבית עולה שמה שמציף את האנשים בימים האלה זה עניין של משילות וביטחון אישי. בעניין הזה למרב מיכאלי יש חיסרון, זאת אומרת, לא משנה כמה נושאים חברתיים היא תנסה לעלות הסדר היום, כולל להציג שהיא באמת לא מזגזגת בעניינים האלה, זה עדיין קשה. כן, תראה, צריך לומר קודם כל דבר אחד מאוד ברור לכולם, מרב מיכאלי בבעיה מאוד קשה, הקמפיין שלה לא מתרומם, היא התחילה את הקמפיין בזה שהיא לא מסכימה להתאחד עם מרץ, והיא מסיימת אותו אולי שמרץ לא מוכנה לעזור לה. היא עסוקה בלהסביר למה ביבי לא טוב, אפרופו שנינו יודעים שלהעלות חוק מאופוזיציה בלי הסכמה זה שווה להצביע נגד החוק, אז זה סתם בולשיט. בכל אופן, היא לא נמצאת במיקוד, היא לא יודעת מה היא עושה, היא צריכה להסביר למה להצביע לה ולא ללפיד ולא להצביע לביבי, כי אף אחד לא באמת שוקל האם להצביע לביבי או למרב מיכאלי. אוקיי, ועכשיו הפינה שאני בטוחה שגם אתם חיכיתם, אני בטח, הקטע מומחה. זאת
גם אני חיכיתי לפינה הזאת, ברוכים הבאים לפינתנו. ובואו נתחיל ישר עם השאלה הראשונה, שמתחילה בשאלת וידאו, בבקשה. אם נצח בהורדת ידיים בקוקפיט, טוב, זה כבר תשובה רצינית. אם ינצח, בוגי. בוגי. אני מוכן להתחרות עם כל אחד. עושה לכם ככה, כזה וזה? רוצה לראות, שתקל. יקפיץ לכם את זה וזה? המסך עושה אותי יותר נמוך ויותר שמן. זה לא העיוות היחידי של התקשורת. גם בוגי היה רוצח לא קטן בצבא. בקריירה הזאת. בוגי היה צנחן, בוא... אוקיי, סליחה, לא נכנס לזה. כן, אז ככה, השאלה היא קצת קשה, אז, אז אפשר לטעות, אבל הכל בסדר. אז שאלת, שאלה מספרית. כבר את עושה לנו הנחות, עוד לא שאלת לנו, תודה, תודה, כן, זה באמת, אני באה לעזרתכם. בבקשה. אוקיי, אז בבחירות לאיזו כנסת הושקע בראש מפלגת כחול לבן רביעיית הקוקפיט שעכשיו ראינו? הכנסת ה-19, הכנסת ה-20 או הכנסת ה-21? 19, 21. לדעתי. זה לא יכול להיות, 19. אז התשובה הנכונה היא 21, נכון? זה מבלבל, בגלל שזה היה ב-2019. אז בסדר, לא רק הכל בסדר, כל הכבוד. נמשיך לשאלה הבאה. כמה מנדטים קיבלה מפלגת ש"ס בבחירות הראשונות בהן התמודדה? בשנת 1984. ארבע, חמש או שש? ארבע. אפרים, אתה עשית שורי בית. אני הכנתי את השאלות, סתם. אבל לא נתת את השאלות מראש, לא הודלפות. השאלה היא מה הם קיבלו בצי. הם כל כך מוצאים את מהם עכשיו, וזה קיבלו 17. זו השאלה הבאה, אוקיי. הם התדרדרו. נכון. נדקו על ידי הבוחר. אוקיי, ונסיים השאלה האחרונה. מי צמד הזמרות שכיכבו בקמפיין מרץ בבחירות 96? ירדן הארזי ואיגי וקסמן. זהבה בן ודנה ברגר, או יהודית רביץ ומיקה קרני. טוב, זה אני משאיר לטובים ממני. נשמע הגיוני אופציה 3, אבל... כן, אפשר אותם בוודאי. ירדן הארזי ואיגי וקסמן, זה א', ב', זהבה בן ודנה ברגר, או ג', יהודית רביץ ומיקה קרני. אולי זהבה בן ו... אני חושבת 2. לא רע. אני איתה. את גם, ואתה זורם איתה. אני אין, אין מושג. בואו נראה אם צדקתם. לכן רק שירו זה כיף לסיים ככה. הדר לוריה, תודה רבה. לורה מרדות, תודה רבה. אפרים דוד, תודה רבה גם לכם. אנחנו מסיימים, תודה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו יעקב ואילון. שלום יעקב. שלום לך מורן, יש חדשות, השעה 3 ואנחנו מתחילים כי קוראים המון דברים, אז הנה אנחנו תחילה עם הכותרות.